שימו לב, האש נבנתה, אתם רואים שאין כבר יותר פלטה של עשן מהחומר, רוב החומר שישנו בתנור הוא כבר במצב שדומה לפחם. במצב כזה, כ-20 דקות אחרי ההדלקה, אני יכול לסגור את פתח האוורור העליון, שמכניס חמצן כדי לשרוף את הגזים, ואת פתח האוורור התחתון, שמכניס חמצן כדי להזין את הדלק המוצק, את העץ, את הגפת. כשאנחנו מדליקים את התנור, אנחנו רוצים לבנות אש גדולה, פתחי האוורור שניהם פתוחים למשך 20 דקות לפחות. כך אנחנו עושים גם כשאנחנו מכניסים חומר חדש לתנור. אחרי 20 דקות אפשר לסגור את פתחי האוורור, פשוט ליהנות מהחום ומבעירה איטית ונעימה.